אז כולם שואלים אותי כל הזמן, כל הזמן, את אותה השאלה, והחלטתי לעשות לכם את הסרטון הזה, כדי שיהיה לכם פעם אחת ולתמיד את הכל מרוכז ומעודכן. עשיתי סרטון כזה לפני יותר משנה, על איזה מכשירים בעצם צריך לציור דיגיטלי. ומה כדאי, ויתרונות וחסרונות, והוא ממש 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 מעשיר. אז אני שמה לינק פה למטה, שתוכלו להגיע לסרטון הארוך יותר. עכשיו, היה הרבה דברים שהשתנו והתעדכנו מאז, וגם דברים שגיליתי אפילו, שכנראה לא מספרים לנו, ואני כאן לחלוק איתכם את הכל, כדי שתחליטו הכי טוב שאפשר, איזה מכשיר הכי טוב לכם בשביל להיות ציירים דיגיטליים, או להתחיל לצייר בצורה דיגיטלית. אז קודם כל, נאמר מראש שאין לי שום קשר, לא לאפל, לא לוואקום, לא לאף חברה, אני רק תום, ואני מספרת רק מהניסיון שלי, מה היה לי נוח, ומה אני חושבת שהכי נוח בכל מיני מצבים. בקורס שלי, כמובן, הוא עובר על אייפד, על אייפד פרו, אבל אפשר לעשות את הקורס הזה, ותלמידים עושים אותו עם כל מיני מכשירים, ואני עכשיו אפרט איזה יש בעיקר לרוב, ואתם בתקווה תבחרו את המכשיר הכי טוב בשבילכם. אז בקצרה, בסרטון הקודם, מה שאמרתי זה שתלוי בצרכים שלכם, אם אתם יושבים בעמדה שהיא קבועה, זה יהיה שונה מאשר אם אתם כל הזמן זזים ומטיילים, אם אתם צריכים משהו נייד, או אם אתם צריכים משהו עם מסך, כל זה סקרתי בסרטון הקודם, כדאי לכם להיכנס ולהסתכם שם, זה לא השתנה. מה שכן השתנה בגזרת האייפדים? נתחיל עם האייפדים. קודם כל אני אמרתי שאפשר לעשות את הקורס על אייפד פרו, וזה לא נכון, מסתבר. אפל כותבים שרק באייפד פרו, או באייפדים הממש חדשים, העת והתוכנות של הגרפיקה יעבדו, ומסתבר שזה לא נכון. מעניין מאוד למה. בטח רוצים למכור לנו את הדברים הכי חדשים והכי זה, הגיוני ולא מוסתר בכלל. אבל כן, תלמידים שלי שיש להם אפילו אייפד 5, שזה ממש ממש אייפד שהם מצאו בארון, לא פרו, ועוד לפני שבכלל הם התחילו את כל העניין הזה של הציור באייפד ובאו להתחרות בוואקום, זה גם עובד. הפתעה, תלמידים שלי ממש בדקו את זה, צילמו לי סרטונים שהם משתמשים בעת דור אחד, מציירים על אייפד והוא עובד מצוין. אייפדים החדשים הרגילים גם. אז לא צריך אייפד פרו, אפשר לקחת אייפד רגיל, חדש או ישן אפילו. אני די בטוחה אנשים תיקחו את האייפד הראשון שאי פעם מומצא, זה לא יעבוד הכי טוב שיש, אבל שוב לא ניסיתי. לא להסתמך רק על מה שאפל כותבים באתר שלהם או כל חברה, הם רוצים שתקנו את החדש כמובן. אז האייפד החדש והאייפד ישן יעבדו מצוין עם את דור אחד. אוקיי? זה העת הזה שיש לו מתכת בקצה וגם פקק כזה שאני איבדתי אותו כבר אלפי פעמים, וזה העת ששימש אותי באייפד פרו שלי, שהוא היה אייפד פרו מ-2017. ב-2018 הם החליפו את האייפד פרו לאייפד פרו משופר בלי כפתור, ששם העת הוא עת אחר שאין לו פס מגנטי בקצה ויש לו מין ישורת כזאת כאן. אוקיי? אז זה ההבדל בין את דור 1 לעת דור 2, זה ממש ממש חשוב. גם המוכרים בחנויות, הרבה פעמים נתקלתי ותלמידים שלי נתקלו, שהם לא יודעים איזה עת מתאים לאיזה אייפד. מה שכן, אייפדים, מהניסיון שלי בלבד, עובדים עם עת של אפל פנסיל, לעתים האלה. אל תערבבו אותם עם עתים מחברות אחרות, אני לא התנסיתי בזה, לכן אני לא יכולה להמליץ על זה. קראתי באינטרנט כל מיני ניסויים בנושא, אני לא ראיתי אף אחד שמצייר ככה ולא ניסיתי גם. באייפד אייר כתוב אמנם באתר של אפל שהוא לא יעבוד עם את דור 1 או בטח שלא דור 2, אבל לא ניסיתי. אז אין לי דרך לדעת, את זה לא אימתתי, רק עם האייפדים הרגילים. אז אם יש לכם אייפד אייר, שווה שתיצרו קשר עם מישהו שיש לו את כזה ופשוט תבדקו. אוקיי, או שתיקשו לאחת חנויות, אולי יש להם את כזה פתוח ותוכלו לבדוק. אז מה בעצם אתם צריכים בכלל לבדוק עם העת ואיך תדעו אם הוא עובד? מה שאתם צריכים לעשות זה לקחת תוכנה לציור, התוכנה שאני מלמדת עליה וגם מאוד ממליצה עליה היא פרוקרייט, היא עולה 35 שקלים חד פעמי, אז זה לא יהיה כזה נורא, או שיש לה גם גרסה חינמית לאיזה שבוע. תורידו אותה, תפתחו אותה, תבחרו אחת מהמפרשות, כמעט כולם הן ניתנות לרגישות, ותתחילו להזיז את העת. בעצם ככל שנפעיל לחץ על העת ונשנה אותו, אז העת יעשה קווים עבים יותר, חלשים יותר, דקים יותר, עם כל מיני פיצ'רים שיש לה כל מברשת ומברשת, ואז נדע שזה עובד. אני ראיתי בסרטונים שתלמידים שלחו לי שבאייפד מאוד ישן העת עובד בצורה יפה מאוד. אני התנסיתי בעצמי באייפד רגיל, אבל חדש, 10.2, הדגם הזה, את דור אחד, זה עובד מצוין בפרוקריאט, כן, באייפד פרו זה עובד יותר טוב.
אבל לגמרי מספיק באייפד הרגיל. אז אם יש לכם התלבטות והשיקול שלכם הוא תקציב, בהחלט בהחלט הייתי לוקחת את האייפד הרגיל, בלי קשר לזה שזה גם אייפד לכל דבר, וזה ישמש אתכם להמון המון דברים. נטפליקס, אימייל, דרייב, כל דבר שאתם צריכים, אינסטגרם, זה כמו טלפון ענק. עוד נקודה שבגללה אני מאוד ממליצה על אייפדים, זה בגלל שהפרוקרייט, שזו התוכנה שאני מצאתי שהיא עובדת הכי טוב, הכי נוחה, והיא ממש, לא יודעת אם אתם מכירים, אבל ממש כמו קומפי לציור דיגיטלי, היא קלה, יש לה קהילה גדולה ברשת, יש לה מענה, יש שם ממש סיפור שומעים סביב האפליקציה הזאת שכבשה את העולם, היא עובדת רק באייפד, רק באייפד של אפל. אז זה יתרון מאוד מאוד גדול לבחור באייפד. מי שיעשה את הקורס שלי, יעבור על התוכנה כמוני ויראה בדיוק אצלו את אותו הדבר. כל חלון יהיה באותו מקום, כל הגדרה, כל שינוי. אני שולטת בתוכנה הזאת ובקבוצה הסודית של התלמידים שלנו, אני עונה שם על שאלות שאנשים נתקעים מבחינה טכנית, איפה כל דבר נמצא ואיך משנים הגדרות מסוימות שנתקעו, וזה קל ונוח. יש אפליקציות אחרות. אפליקציות מעולות, אני יודעת שהרבה משתמשים בהן, הן פחות השתלטו ככה ברשתות, אני פחות רואה אותן, אבל הן טובות. אני אישית לא משתמשת בהן, כי אני לגמרי התאהבתי בפרוקרייט, שוב, אין לי שום קשר אליהן מבחינה עסקית או תוכנית שיתופים, כלום. היא פשוט אפליקציה טובה, זולה ומעולה. ואני ממש אוהבת אותה, משתמשת בה לכל דבר שאני עושה. אפליקציות אחרות, יש לנו את Ibis Paint שניסיתי אותה, אצל תלמידה שלי, גם את הגרסה החינמית וגם את הגרסה בתשלום. יש את Infinite Painter ויש את Adobe Fresco. ניסיתי כל מיני, בסמסונג יש אפליקציה אחרת שאני לא זוכרת את השם שלה. אני ממש משתדלת לנסות לראות מה עוד מכשירים אחרים מציעים, כי כל הזמן שואלים אותי את זה. אז הם בסדר גמור, האפליקציות האלה עושות בדיוק את אותו דבר כמו ה-Procreate, יש להם מברשות קצת אחרות, יכול להיות שהתפריטים שלהם נמצאים במקום אחר, אבל כל האפליקציות האלה כולן מושתתות על אותם עקרונות של שכבות, מברשות, לחזור אחורה, לשנות דברים בשכבות שונות, לייצא את זה בכל מיני פורמטים, עם רקע, בלי רקע, PDF, כל מה שאנחנו צריכים, לשמור את זה לדפוס, לשמור את זה למסכים, כל זה עובד אותו דבר בכל האפליקציות, בכולם. לסמן חלק מהציור, להזיז אותו, להגדיל, זה כל השטיקים של הציור הדיגיטלי, עובדים בכל האפליקציות. פשוט אם אתם עושים את הקורס שלי על אפליקציה אחרת, אז אתם תצטרכו רגע לקלוט איך היא עובדת ואיפה כל דבר נמצא. זה לא ביג דיל, בונים אותם בצורה שהן יהיו מאוד מאוד קלות לתפעול וללמידה. ואז אתם פשוט יכולים לעבור את הקורס הזה באיזה אפליקציה שתבחרו ובאיזה טאבלט שתבחרו, כל עוד הוא מספיק טוב ואיכותי. ואז שאני אומרת לכם לדוגמה לפתוח שכבה חדשה, תעשו את זה באפליקציה שלכם, זה גם בסדר. וזה הכל עובד מעולה ויש לי תלמידים שעושים את זה. ועושים דברים מהממים ויפים. אז זה לא פוסל, ואם אתם לא אוהבים את אפל או אייפדים, אתם ממש לא חייבים. שאלה נוספת ששואלים אותי מלא, זה על זיכרון ופרמטרים מסוימים שיש באייפד עצמו, איזה לקחת. כלום לא משנה, האפליקציה הזאת לא שוקלת שום דבר, הציורים שתיצרו בה הם יהיו דברים שהם לא שוקלים הרבה. השיקול היחידי שתיקחו בחשבון, זה אם אתם משתמשים באייפד גם לדברים אחרים שיש להם הרבה משקל. לדוגמה, אם אתם יוצרים סרטונים, או מצלמים הרבה, או מורידים סרטונים מהנטפליקס, או מכל מיני מקומות לאייפד עצמו, אז כן, זה יתפוס לכם מקום. אבל מכל מה שקשור לציור, זה לא יתפס שום מקום, ואין עם זה שום בעיה. יש עניין עם אפל שאני אישית ממש לא סובלת, וזה כל מיני סינכרון אוטומטי שקורה עם כל התמונות והסרטונים. אז בגלל שלי יש גם אייפון, אז כל מה שאני מצלמת בחיים האישיים שלי, או בכלל, גם איכשהו מגיע לאייפד, אני לא יודעת איך להשתלט על זה, זה מעצבן נורא, מישהו יודע, תכתבו לי בתגובות, אבל זה כן תופס הרבה מקום. ככל שהאייפד שלכם יהיה חזק יותר, כמו אייפד פרו, אז הוא יתאפשר לכם יותר שכבות בכל קובץ עם הקובץ נורא גדול, שזה כן עניין שהרבה משתמשי פרוקרייט מאוד מאוד מתלוננים עליו, ובצדק, אם יש לכם קובץ שהוא מלכתחילה נורא נורא גדול, אז לא ייתן לכם לעשות הרבה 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 שכבות. ששכבות מאוד עוזר לנו כציירים דיגיטליים לשלוט בכל מיני דברים בציור בצורה שונה. ואני מסבירה על זה כמובן בקורס שלי מאוד לעומק. אבל זה רק בקבצים עצומים ממש, ולומדים לעבוד עם זה. אז זה לא גזירת גורל. שאלה נוספת שתמיד שואלים אותי זה על הגודל, איזה אייפד כדאי לקחת ובאיזה גודל. זה באמת תלוי בכם. לי היה את האייפד 10.5, עכשיו לא נראה שמייצרים אותו כבר, האייפד פרו שהיה ב-2017. זה היה הגודל שלו. הוא נכנס בכל תיק, הוא ממש ממש נוח. בפרוקרייט גם אין הרבה יותר מדי תפריטים, אז זה לא תופס לי הרבה מהמסך.
אהבתי את זה מאוד. והאייפד הזה שהחלפתי אליו, שזה 12.9, הוא כבר יותר גדול. הוא באייפד פרו. אתם יכולים לראות את ההבדל בגודל ביניהם. הוא לא כל כך משמעותי, אבל בהחלט אחרי שעברתי לדגם הגדול היה לי הרבה יותר נוח. אני אגיד שוב בקצרה, למרות שכבר דיברתי על זה בסרטון הקודם שעשיתי שנה שעברה, על מחשבים בעצם. גם מחשבים שיש להם מסך מגע, גם מחשבים טובים וחזקים שמצרפים אליהם לוח נוסף. הנקודה העיקרית היא, זה שאם אתם הולכים על אופציה כזאת, ומחברים לוח וואקום או איזשהו לוח שיש היום כבר הרבה למחשב, או שזה מחשב שהלוח שלו הוא לוח עם מסך מגע, שהרבה הרבה שואלים אותי על זה, הביג דיל בזה זה שתצטרכו תוכנה. פרוקרייט או אף אפליקציה אחרת ממה שאמרתי שעובדות בטאבלטים אחרים, והפרוקרייט שעובדת רק באייפדים של אפל, לא עולים במחשבים. המחשבים מיועדים לעבוד עם תוכנות גרפיקה יותר מתקדמות, כמו פוטושופ. ואני לא מלמדת פוטושופ בקורס שלי. אז אם אתם כבר גרפיקאים או קצת שיחקתם בפוטושופ ואתם יודעים, דברים בסיסיים אפילו, איפה פותחים שכבה, איפה בוחרים מברשות, איך טוענים מברשות חדשות, איפה דברים בערך נמצאים ואיך הממשק שלה עובד, כי היא הרבה יותר מסועפת ומורכבת מהפרוקריאייט או מהאפליקציות האלה שיש בטאבלטים, אז סבבה, לכו על זה. אתם יכולים להתחיל את הקורס שלי מחר ואתם תדעו בדיוק מה שאני אומרת, אתם תדעו איפה הוא נמצא. אבל אם לא, אז אתם פשוט לא תמצאו לא את יד ימין ולא את יד שמאל ולא תדעו איפה שום דבר נמצא. וזו תוכנה מאוד מורכבת עם המון המון פיצ'רים ותפריטים שסתם חבל על המאמץ. אז קודם כל, אם יש לכם כבר, ואתם יודעים, מגניב, אם יש לכם כבר לפטופ או לפטופ עם מסך מגע, אז פשוט תחשבו שאתם צריכים תוכנה בשבילו. לא הפרוקרייט ולא אפליקציה IBS Paint, הם לא יעבדו שם. יש תוכנות נוספות חוץ מפוטושופ, אני פחות מכירה, אז אני לא רוצה להמליץ סתם, והנקודה העיקרית היא שאתם צריכים פשוט ללמוד אותם, כי אני בקורס לא עוברת על זה. לסיכום, הכי מומלץ בעיניי לציור דיגיטלי, היום, בימינו אנו, אם אין לכם שום רקע ואין לכם עדיין שום מכשיר, ושום ידע בשום תוכנה, אז להתחיל עם אייפד זה יהיה דבר מעולה, גם מבחינת תקציב, גם זה יהיה עוד דבר חוץ מרק לוח לציור דיגיטלי. יש לוח לציור דיגיטלי ענק, שעלה לי קרוב ל-10,000 שקלים, ואם אני לא מציירת בו, הוא פשוט סתם גוש שחור וענקי. התוכנה שבה האייפד תומך, הפרוקרייט, היא מעולה ונוחה וקלה למידה, והיא עובדת רק באייפד, לכן זה מאוד מאוד מומלץ לקחת את האייפד, וכמובן שזה עובד עם הקורס שלי, שזה מושלם. אתם יכולים לעבור את הקורס שלי ממש בצורה הכי מושלמת שיש, והכי מסונכנת שיש. אם אתם כבר מקצועיים יותר ורוצים לקחת את זה לנקסט לבל וגם מבחינת תקציב, אז האייפד פרו ללא ספק יהיה השקעה מאוד מאוד משתלמת בשבילכם, ושווה, והתוצאות מדברות בעד עצמם. ואם אתם רוצים בטאבלטים אחרים, אתם פשוט צריכים לקחת את החשבון שהאפליקציה הזאת לא עובדת שם, אז אם אתם רוצים לעבור את הקורס שלי ספציפית, תצטרכו ללמוד רגע את האפליקציה הזאת שעושה את זה, ואז לא תהיה לכם שום בעיה. אם אתם רוצים לעבור את הקורס הזה על לפטופ או על מחשב, אז אתם תצטרכו ללמוד כבר תוכנה יותר מורכבת כמו פוטושופ, ושיהיה לכם לוח או מחשב שיש לו לוח, שהמסך שלו הוא לוח בעצמו, ואז תוכלו גם להצטרף אלינו לקורס. אז אני מקווה שעשיתי לכם קצת סדר, זו שאלה שחוזרת על עצמה המון. בעמוד שלי כאן ביוטיוב יש עוד המון המון סרטונים שהם מלמדים על ציור דיגיטלי, איך לעשות את זה, איך אני בונה את הציור שלב אחרי שלב. כמובן שאתם מוזמנים לקורס שלי, שם אני משתפת הרבה יותר מעבר, אפילו אם אין לכם שום ניסיון ושום ידע, או שכבר ציירתם במדיומים מסורתיים ועכשיו אתם רוצים לעבור לדיגיטלי, או שאפילו כבר התחלתם לצייר דיגיטלי ואין לכם כל כך כיוון ואיך זה עובד. אני מלמדת שם הכל הכל על ציור דיגיטלי, ואפשר ליישם את זה כמובן בכל המדיומים שקיימים, לא רק באייפדים. יש לי תלמידים שעוברים את הקורס הזה על פוטושופ, יש לי תלמידים שעוברים את הקורס הזה בטאבלטים אחרים, ויש כאלה שאמרו לי שהם בכלל משתמשים במה שלימדתי בשביל ציור רגיל, ציור ביד עם עיפרון או עם כחולים, זה גם משרת אותם. אני עוברת בקורס על רישום פנים, איך בונים סקיצה, איך עוברים לקו, איך אני עוברת לצבע, סגנונות בצביעה דיגיטלית, איך אני מנצלת את כל הכלים של צביעה דיגיטלית ופיצ'רים דיגיטליים כמו רקעים ושכבות ומברשות בשביל מה שאני רוצה ושזה ישיג תוצאה יותר טובה. והרבה הרבה אנשים גם לומדים שעם ציור דיגיטלי, בגלל שיש לך את כל האחורה ובדיקות וכל האפשרויות פתוחות בפניך, אז אתה הרבה יותר נועז ואתה מצייר דברים שלא יעשת לצייר קודם בציור רגיל, כי ציירת וזה נשאר על הדף או צבעת וזה אבוד. אז בעצם אפשר ממש ממש להתגבר על זה ולהעיז יותר ואז להשתפר מהר יותר. אתם מוזמנים לכתוב לי כאן בתגובות אם יש לכם שאלות על איזה אייפד אתם רוצים לקנות,
איזה מכשיר, מה כדאי, אני אשמח לעזור לכם. ולמצוא אותי גם באינסטגרם שלי, תום, קו תחתון ארטיק. אני אשמח לראות אתכם גם שם, יש שם עדכונים על מבצעים ועל כל מה שקורה איתי בכלל. שמה לינק כמובן לקורס שלי בתיאור של הסרטון הזה, ותודה, מקווה שעזרתי לכם. ביי!